אילנית היא נטורופטית, היא מרצה לתזונה ואורח חיים בריא, הסודות לבריאות ואריכות חיים. אז אילנית, כבר המצגת שלך תעלה, ויהיו לך 20 דקות, אז רק רגע, מאחר ויש לנו פה היום איזה אתגר, אז אני מפעילה את המצגות של כולם. אני קודם רק אגיד תודה רבה לאילן שהרים לי להנחתה עם כל כן. הבורקסים והרדבול והפאנצ'רים. אז לא הנה, תיאמנו זה מראש. היה מתואם מתואם מראש, שלך. לא? כן, בוא, תגידי ברור. להם שזה היה מתואם. את אוקיי. יכולה להתחיל, אילנית. אני אתן לך יש לי שליטה על שליטה? המצגת. כן. אוקיי. אז נעים מאוד לכולם. שמי אילנית בודינסקי, נטורופטית, מרצה לאורח חיים בריא ותזונת ספורט. ויש לי בקשה אליכם. אני מבקשת שתיקחו איזה כמה שניות לחשוב עם עצמכם ככה, במה תלויה הבריאות שלכם? אתם בטח יש לכם את התשובה לשאלה הזאת בפנים, ככה תחפשו מה המילים הראשונות שקופצות לכם, במה תלויה הבריאות שלנו? אני מניחה שחלקכם חושב גנטיקה, נכון? הרי מי לא אומר לעצמו, טוב, הכולסטרול שלי זה מאבא, והסוכר הגבוה, אני יודעת שזה מסבתא, שלא לדבר על האגן, שזה בטח מהים התיכון. אז תתפלאו לגלות שהבריאות שלנו אכן תלויה בגנטיקה, אבל רק ב-20%. ו-80% בעצם תלוי בנו, באורח החיים שלנו ובסביבה. הנה גם השקף יעלה לאט לאט. ובואו נבין רגע איך הגיעו למסקנה הזאת, שהיא מסקנה די מהפכנית. אז חוקרים בדקו וחיפשו אוכלוסיות מאריכות חיים בכל העולם, ומצאו מקומות שבהם יש הכי הרבה אנשים באופן יחסי, שחיים בגילאי 100 ומעלה, אבל בבריאות טובה, לא תרופות או מכשירים, כן, בבריאות טובה. והם סימנו בנקודות כחולות על מפת העולם את אותם מקומות. עכשיו, תתפלאו לראות, כן, אולי זה לא יפתיע אתכם, שלא נמצא פה לא את ניו יורק, לא את לונדון ובטח לא את תל אביב, אבל כן נמצא פה אי ביפן ואי ביוון, ואת סרדיניה שבאיטליה שכולם מכירים, ועיירה בקליפורניה ואיזה חצי אי בקוסטה ריקה. אז המקומות האלה באמת פזורים על פני הגלובוס, ובואו ננסה להבין מה מיוחד במקומות האלה, מה המכנה המשותף ביניהם. אם נבין את זה, אולי בעצם נגלה את הסוד לאריכות ימים. אז אני אתן לכם דוגמה. זאת אושי מאוקינאווה שביפן. היא קמה ויושבת מהרצפה 30 עד 40 פעמים ביום. היא כל יום עובדת בגינה מאחורי הבית שלה בשמש. היא לא אוכלת בין הארוחות וכבר 50 שנה שלא אכלה בשר. הנה עוד דוגמה נוספת. לבחורצ'יק הזה קוראים סטמטיס, והוא נולד וגדל באי איקריה שביוון, אבל בבגרותו הוא היגר לארצות הברית לפלורידה. שם הוא הכיר את אשתו, התחתן, נולדו להם 3 ילדים, הוא עבד עבודת כפיים כל חייו, היה פועל, אבל כשהוא הגיע לגיל 60 הוא התחיל להרגיש לא טוב, הוא שם לב שקשה לו לעלות במדרגות. הוא הלך למלא בדיקות, למלא רופאים, ולצערו הם קבעו חד משמעית שיש לו סרטן ריאות במצב מתקדם. הוא החליט לחזור לאיקריה, לאי שבו הוא נולד, כדי להיקבר שם. ובהתחלה באמת אשתו ואימא שלו טיפלו בו במסירות. לאט לאט הוא קצת התחזק, ויום אחד החברים שלו, חברי הילדות שלו מאיקריה, שמרו שהוא חזר לאי, והתחילו לבקר אותו כל יום אחרי צהריים. היו יושבים שעות, מדברים, שותים יין מקומי, כי הוא אמר לעצמו, אם אני הולך למות, לפחות שזה יהיה עם חיוך. וככה הוא התחיל להתחזק לאט לאט. יום אחד הוא אפילו יצא לגינה לשתול כמה ירקות. הוא לא חשב שהוא יזכה לראות אותם צומחים, אבל הוא שם לב שהאוויר הצח ואור השמש עושים לו רק טוב. עברה עוד חצי שנה, הוא לא מת. הייתה לו שגרת יום, בבוקר עבד בכרם, בצהריים סיאסטה, ובערב מפגש עם השכנים. ומה עם הסרטן תשאלו? הוא פשוט נעלם. אחרי 25 שנה הוא חזר לארצות הברית, כדי לחפש את הרופאים שיספרו לו ויסבירו לו איך זה יכול להיות, מה קרה. ואתם יודעים מה הוא גילה? שכל הרופאים שלו כבר מתו. אז באמת שנים של תצפיות הביאו את החוקרים לנסות ולהבין מה משותף לכל האנשים שחיים באריכות ימים. אז הם הגיעו לסיכום של כמה דברים שמשותפים לאנשים האלה. וזה בעצם אנחנו יכולים להגיד הסודות לאריכות ימים.
אז קודם כל, כולם עוסקים בפעילות גופנית. הם הולכים ברגל, הם עולים במדרגות, הם עובדים בגינה, לא תמצאו שם לא חדרי כושר ולא קבוצות ריצה. לכולם גם יש חיי משמעות, לכל אחד יש תשובה לשאלה למה אני קמה בבוקר. הם כולם עושים איזושהי הפסקה במהלך היום, אם זה לארוחה, אם זה למנוחה, חלק משגרת היום שלהם. הם אוכלים עד 80% מהשובע, הם לא מתפוצצים, כן? אנחנו לקראת החגים, לקראת פסח, 80% מלאות. הם משלבים הרבה ירקות ותזונה מהצומח, מזונות מהצומח בתזונה שלהם, אם כי הם לא צמחונים או טבעונים או משהו כזה, והם מפנים הרבה זמן לאהובים שלהם, לחברים, למשפחה, ליקירים שלהם, זה חלק מהשגרה שלהם, ויש להם קהילה תומכת, זה מאוד מאוד חשוב. אז מה בעצם הביא אותי לחקור את כל הסיפור הזה? במשך 15 שנים עבדתי בהייטק, בתפקידי ניהול, מג'נגלת, בן בית, עבודה, קריירה, משפחה. הלו. זה בטח מוכר לכם. אבל כמה ימים אחרי יום הולדת 40 שלי, קרה לי משהו שלא הכין אותי, שום דבר לא הכין אותי לזה. לכאורה זה היה עוד בוקר ככה שהתחיל רגיל, התכוננו ללכת לגן, לבית ספר, שלושת הילדים ואני, התכוננתי ללכת לעבודה, ככה מתקתקת אותם בדרך לאוטו. פתאום אני קולטת שהקטנה שלי, הציפורניים שלה קצת ארוכות מדי, לא נעים. אמרתי לה, חכי רגע, קפצתי לחדר שינה, להוציא מספריים מהמגירה. ופתאום, בעוד המספריים ביד שלי, פתאום כאב ראש חד נוראי, טשטוש ראייה, אני לא מבינה מה קורה לי, הוצאתי עדשות, עשיתי ככה, ככה, הרכבתי משקפיים, לא מבינה מה קורה, איכשהו הצלחתי להקפיץ אותם למקומות, וטסתי לחדר מיון. ושם, אחרי שעות ארוכות של בדיקות מורטות עצבים, הבנתי שיש שם למה שקרה לי. זה נקרא אירוע מוחי. למזלי הרב זה היה אירוע מוחי חולף. אבל כבר בשלב הזה התחלתי להבין ולהפנים את מה שאני בעצם רוצה לשתף איתכם, שאני לא יכולה להאשים שום גנטיקה במה שקרה לי, אלא רק את עצמי ואת אורח החיים שלי בשנים האחרונות. קיבלתי חתיכת תמרור עצור לפנים, מין תמרור עזרה, פשוט שאני צריכה לשנות, לחשב מסלול מחדש ולעשות איזשהו שינוי. פשוט אני צריכה לקחת אחריות על החיים שלי. וככה, בגיל 40, בשיא הקריירה ובשיא המרוץ, עזבתי עבודה מעולה ונרשמתי ללימודי נטורופתיה. מי שלא ככה בקיא בכל ההגדרות, אז נטורופתיה זה אוסף של כלים טבעיים למניעה וטיפול במחלות. ובמשך 4 שנים למדתי והבנתי מה באמת יגרום לנו להיות יותר בריאים. אז הנה, אני מוכנה לשתף איתכם את שלושת כללי הזהב שלי. דבר ראשון זה תזונה איכותית. וכשאני אומרת תזונה איכותית, אתם בטח חושבים שאולי זה מורכב, אז לא. מדובר באוכל כמה שיותר טרי וביתי, עשיר במקורות מן הצומח, אם כי לא בהכרח טבעוני וצמחוני, וכמה שפחות מזון מעובד עם סוכר מוסף. ואפרופו תזונה, כמה חודשים אחרי אותו אירוע שהיה לי, התפרץ אצלי צליאק, האלרגיה, הרגישות לגלוטן. צליאק זאת מחלה אוטואימונית שמתפרצת באמצע החיים, הרבה פעמים אחרי איזשהו סטרס משמעותי שהגוף עובר. אז מבחינתי לחיות עם צליאק זאת תזכורת יומיומית לסדרי עדיפויות נכונים בחיים. הדבר השני שאני יכולה להגיד לכם שכדאי לכם לעשות, זאת פעילות גופנית קבועה. זאת אני פה בתמונות, בתמונה הגדולה, זאת אני אחרי מרתון שעשיתי לפני שנה, מרתון תל אביב, בתמונות הקטנות יותר, חצאי מרתון במדריד ובברלין, ויש לי עוד הרבה תמונות כאלה. ומה שתשימו לב זה החיוך מאוזן לאוזן שיש לי בכל אחת מהתמונות האלה. כי זאת הסיבה באמת שאנשים עושים ספורט, זה החיוך הגדול הזה. ושלא תחשבו שכל חיי עשיתי ספורט, ממש לא, רוב חיי הייתי די פדלאה, זאת שמגיעה אחרונה תמיד בתיכון, בריצות, אבל החלטתי שזהו, שזה כבר לא הסיפור שלי, שאני כבר לא כזאת, ופשוט עשיתי שינוי. והדבר השלישי שאני ממליצה לכם, איך לא, זה להפחית סטרס. הרי מי מאיתנו לא חי בסטרס כל הזמן, ומאז השביעי באוקטובר מצבנו רק החמיר.
בזמן הסטרס, אפרופו fight or flight שהזכיר אילן, בזמן הסטרס, כמו שאתם יודעים, מפרשים הורמונים, הקורטיזול והאדרנלין ונורדרנלין, שזה הורמונים שאמורים להגן באמת על הגוף שלנו במנגנון ה-fight or flight. אבל אם אנחנו נמצאים בסטרס כל הזמן, אז הגוף שלנו מפריש בצורה כרונית את ההורמונים האלה, והפרשה של קורטיזול למשל לאורך שנים, היא פוגעת בנו, היא מעלה לחץ דם, היא עושה לנו אולקוס, היא גורמת לנו למעי רגיש, היא גורמת לנו לחוסרים של ויטמינים ומינרלים. בקיצור, יש כאלה שאומרים שסטרס הוא אבי כל המחלות. אז יופי, איך רק עושים את הדברים האלה? איך אנחנו משפרים את התזונה שלנו? איך אנחנו עושים יותר פעילות גופנית? איך אנחנו מורידים סטרס? או, אז יש לי כמה טיפים בשבילכם. הטיפ הראשון שלי זה תאכלו מלא. אני לא מתכוונת תאכלו הרבה, כן, לא להתלהב ולרוץ למקרר, אלא תאכלו מזון שהוא מלא, כלומר דגנים מלאים בקטניות שעשירים בסיבים תזונתיים. סיבים תזונתיים, מי שככה לא זוכר, זה פחמימות מורכבות שנמצאות בצומח, אבל הגוף שלנו לא יכול לעכל אותם, אין לנו את האנזים המתאים, ולכן כמו שהן נכנסות, ככה הן בסוף יוצאות, רק מה, בדרך, הן שוהות בקיבה ומתנפחות ונותנות לנו תחושת שובע, מסדירות פעולת מערכת עיכול, זה מוריד לנו ומאזן סוכר בדם וכולסטרול, ואם כל זה לא מספיק, אז גם אין להם קלוריות. לכן חשוב מאוד לאכול סיבים תזונתיים, ומחקרים באמת מראים שאנשים שהתזונה שלהם עשירה בסיבים תזונתיים, יש להם סיכוי נמוך יותר ב-15-30% לתמותה, בעיקר ממחלות לב וכלי דם, לעומת אנשים שהתזונה שלהם דלה בסיבים. אז מה זה אומר, תאכלו יותר סיבים? למשל, תחליפו את הלחם שלכם, את הלחם הלבן והפיתות והלחמניות בלחם מקמח מלא. תקפידו שהקמחים שלכם באמת מלאים לפחות 80%, אם זה שיפון או קוסמין או קמח מלא. תאכלו יותר ירקות ופירות. תחליפו את האורז הלבן, הפרסי, היסמין, באורז שהוא מלא או אפילו בסמטי. תוסיפו קטניות לתזונה שלכם, ומי שזה ככה עושה לו קצת בלגן, יכול להשרות אותם קצת במים. בקיצור, יש המון דברים, ואני מרחיבה על זה בהרצאות שלי, איך אפשר בקלות להוסיף סיבים תזונתיים ולשפר את הבריאות שלנו. טיפ נוסף שיש לי אליכם, זה תשתו יותר מים. שמעתם את זה מיליון פעם, אבל שתדעו, שבדקו שתי קבוצות שעשו דיאטה וראו שהקבוצה ששתתה שתי כוסות מים לפני כל ארוחה, הם ירדו במשקל 40% יותר מאשר הקבוצה שהייתה באותה דיאטה ולא שתו מים. ולא, קפה, זה לא, כוס קפה לא מחליפה כוס מים, להפך, הקפה אפילו קצת משתן, ובטח לא משקאות ממותקים או גם משקאות דיאט. האם ידעתם למשל שארגון הבריאות העולמי מצא שבני ה-11 הישראלים הם מקום ראשון בעולם בשתיית משקאות מתוקים? מטורף, עד שאנחנו כבר משהו מקום, עד שאנחנו מקום ראשון באיזה משהו. וכמו שאתם יודעים, שתייה מתוקה היא הגורם מספר אחד בהשמנת ילדים בישראל ובעולם. עוד דבר שכדאי לנו לעשות זה לאכול ירקות בכל ארוחה, בכל צורת בישול, בכל מרקם, בכל צבע שיש. הירקות מכילים גם את הסיבים התזונתיים שדיברנו, גם מים וכמובן שפע של ויטמינים ומינרלים. ולתזונה שלנו בכלל יש השפעה ישירה למניעה של מחלות. הנה דוגמה מאלפת. מחקרים ראו שנשים יפניות שנולדו ביפן והיגרו לארצות הברית וסיגלו לעצמן הרגלי אכילה מערביים, מצאו אצלהם סרטן השד ב-30% יותר מאשר אצל נשים יפניות שנולדו ביפן, שנשארו ביפן. ואצל הבנות שלהם, כלומר הדור השני למאגרות, המצב רק החמיר. אתם קולטות, זה אותה גנטיקה, רק אורח חיים שונה. ביקשו ממני להתייחס לשתייה המתוקה הדיאטטית, אז ראו שגם כל האספרטיים, שזה חומר לא כל כך בריא, וכל הממתיקים המלאכותיים למיניהם הם אמנם אפס קלוריות, אבל הם כן לאורך שנים מעלים את האינסולין כמו שהסוכר, ולכן הם לא בריאים לנו, מה גם שהם עושים נזק למערכת העיכול. אז לא, זה לא בריא. עדיף לשתות מים, עדיף להיגמל מהשתייה המתוקה. דבר נוסף שכדאי לכם לסגל זה חלבון מלא בכל ארוחה. החלבון, כמו שאתם יודעים, הוא אחד מאבן הבניין של השרירים שלנו, של השלד, של מערכת הדם, של מערכת החיסון. חלבון מלא אנחנו יכולים למצוא במזונות מן החי, אבל אפשר בהחלט למצוא גם במזונות מן הצומח. אם למשל משלבים דגנים וקטניות, לא בהכרח באותה ארוחה, אלא במהלך היום,
אנחנו נקבל גם חלבון וגם את הסיבים שיש לנו בצומח. אז זה משהו שמאוד חשוב ורצוי. הסודה, עדיף מים, אם בשום אופן זה לא הולך, אז אפשר סודה, אבל בטח לא שתייה מתוקה או ממותקת או דיאטטית. אז כן, מים רצוי, סודה ברירת מחדל. עוד כלל ככה חשוב שכדאי לאמץ לכם ולמי שיש ילדים צעירים, זה מתוק אחד ביום בלבד. עכשיו, אני לא נגד מתוקים באופן גורף, אני מבינה וזה טבעי, אבל זה חשוב שזה יהיה במינון הנכון וגם בתזמון. למשל, לא כדאי להתחיל את הבוקר שלנו עם מתוק, כי זה יגרום לנו חשקים ותנודות בסוכר בדם לאורך כל היום. כן, אפשר לאכול מתוק, לדחות אותו כמה שיותר לכיוון אחרי צהריים ערב. אני יודעת שיש אנשים שבאים אחרי העבודה וחייבים איזה משהו, חייבים, פותחים את המקרר, מחפשים. אז זה בסדר, תעשו מזה מין מיני ארוחה, תשתו, תאכלו, שזה יהיה מתוחם, מוגדר, וזה ימנע את הנשנשת הזאת של אחרי צהריים. ומה לגבי הפעילות הגופנית? אז אולי נראה לכם שכולם מסביבכם עושים פעילות גופנית, עושים איזשהו ספורט, אז תתפלאו לגלות שרק 25%, רבע מהאוכלוסייה, עושים פעילות גופנית של פעמיים בשבוע, כשההמלצה היא לפחות שעתיים וחצי. ו-50% בערך, או רוב האנשים שעושים פעילות גופנית, עושים את זה כי הם חושבים שזה בריא, שזה יופי, אבל רק פחות מ-10% עושים את הפעילות הגופנית כי הם נהנים ממנה. זוכרים את החיוך שלי מהשקפים הקודמים? אז יש קשר ישיר בין פעילות גופנית לבין עושר. אז מאוד מאוד חשוב שתעשו פעילות גופנית שאתם נהנים ממנה. בזמן פעילות גופנית משתחררים במוח אנדורפינים, פי 5 מאשר בזמן מנוחה. האנדורפינים האלה גורמים לנו למצב רוח טוב ואפילו לאופוריה. פעילות גופנית שאתם אוהבים, זה יכול להיות ריקוד, שחייה, קיקבוקסינג, איזשהו משחק כדור, גם הליכה בפארק, שזה הספורט הכי פופולרי, תדעו לכם שהוא הכי בריא. אז לא צריך לחשוש. ואחת הסיבות העיקריות שאנשים אומרים שהם לא עושים ספורט, זה מחסור בזמן. ותדעו לכם שגם פה מחקרים מצאו, דווקא אצל תלמידי, אצל נוער, שככל שהם השקיעו יותר זמן בפעילות גופנית, ככה הציונים שלהם השתפרו, אז משתלם לעשות פעילות גופנית. אז מה עושים? פשוט מכניסים ליומן פעילות גופנית קבועה. כמו שפגישות העבודה הן נמצאות ביומן שלכם, וכמו שהחוגים של הילדים, או איזושהי פעילויות מחויבויות אחרות שיש לכם, פשוט תכניסו ליומן וככה זה יעבוד. עכשיו אני יודעת שיש כאלה, אולי גם אתם, שחושבים שפעילות גופנית מגבירה תיאבון. אני שומעת את זה הרבה בקליניקה. אני עושה פעילות, אבל מיד אחרי זה אני רעבה, ואז אנשים מחזירים את כל מה שהוציאו. אז צר לי לאכזב אתכם, אבל פעילות גופנית לא גורמת ליותר רעב. דווקא בזמן הפעילות משתחררים האנדורפינים האלה, האופוריה הזאת שדווקא מפחיתה תיאבון. אתם כן רעבים אחרי פעילות גופנית? זה בסדר. כנראה שעבר המון זמן מאז שאכלתם בפעם האחרונה. לכן צריך מאוד לתזמן ולדעת מה אוכלים בזמן פעילות גופנית. עכשיו, ספורט הוא כמובן אחת הדרכים הכי חשובות להפחית את הסטרס. יש עוד כמה דרכים להפחתת סטרס. למשל, להקדיש זמן לאנשים שאתם אוהבים, לאלה שמטעינים לכם את הבטריה, שגורמים לכם לאנרגיה. זה דבר שהוא כל כך מובן מאליו, ואנחנו לא עושים אותו מספיק. דרך נוספת להפחית סטרס זה לעשות איזושהי הפסקה במהלך היום. אז אני לא מכירה את המקומות שבהם אתם עובדים, אני מניחה ששנץ לא בא בחשבון, אבל כן, תשימו לכם איזושהי הפסקה יזומה של חצי שעה, רבע שעה אפילו, שבהם אתם לא קובעים פגישות, ואתם לא עושים שום דבר מלבד לאכול רגע בשקט, לא מול מסך, אפילו לעשות איזה סיבוב, לחלט עצמות, לשתות, לנקות שניית הראש. זה מאוד מאוד חשוב. יש גם את הנושא של השינה שהוא קריטי להפחתת סטרס, יש אין ספור מחקרים על זה. עכשיו, השינה היא חשובה גם האורך שלה וגם האיכות שלה, ואת האיכות אנחנו לא כל כך יודעים לאמוד, אבל אם השינה שלנו לא תהיה איכותית, לאורך שנים זה יעשה לנו נזק. למשל, לשתות קפה בערב פחות מומלץ, ואני יודעת שיש כאלה שאומרים, אני שותה קפה והולכת לישון. בסדר, אבל האיכות השינה היא לא מספיק טובה. למה? כי הקפאין הוא נשאר בדם לפחות 6 שעות. אז אנחנו לא רוצים להתעורר במהלך השינה או לישון לא טוב, לכן אני ממליצה לשתות כוס קפה אחרונה עד 16:00. דרך נוספת לשפר את השינה זה לצמצם זמן מסך. זה משהו שאנחנו כל הזמן אומרים לילדים שלנו, אבל לא תמיד אנחנו עושים את זה בעצמנו. קודם כל, האור הכחול מהמסכים מרחיק את המלטונין, את הורמון השינה. ודבר שני, למה להטריד את עצמנו בתרדות היום ובחדשות כל כך רעות, כשאנחנו רוצים דווקא ללכת לישון ולהירגע? זה לא הזמן להיכנס עוד ללחץ.
אפשר כן להקשיב למוזיקה רגועה, לאיזושהי מדיטציה, לשים את הטלפון כבוי כדי לנסות ולהירגע. גם שעה של קריאת ספר, מחקרים הראו שעה של קריאת ספר לעומת שעה בטלפון, היא מאוד מאוד עוזרת להימשכות השינה ולאיכות השינה. וכמובן, התזונה שלנו, איך לא, אחד הדברים היותר חשובים להפחתת סטרס. אז בדקה וחצי שנשארו לי, אספתי פה כמה מזונות שיכולים לעזור לנו לשפר את המוטיבציה ולהפחית את הסטרס. אז בטח שמעתם על חומצת השומן המצטיינת, אומגה 3, חצי כן? דקה, חצי דקה. חצי דקה? אוקיי. כן, כן. אז יש לנו את האומגה 3, היא מאוד חשובה, יש לנו את המגנזיום שיכול מאוד להרגיע, יש לנו ירקות ופירות שהם אנטי אוקסידנטים, אבס, נוגד חמצון מצוין בכל ויטמיני ה-B, וכל אלה נמצאים בתזונה בריאה ואיכותית. גם חשוב כמובן להמעיט בסוכר, באלכוהול ובקופאין, שכל אלה גורמים להורמון הקורטיזול. אז לסיכום, מה אני ממליצה לכם כבר ממחר בבוקר כדי לשפר את איכות החיים שלכם? פה אתם יכולים להוציא יומנים ולרשום. דבר ראשון, תעשו רשימה של הקניות בסופר, של המזונות הבריאים והמלאים שתקנו בסופר. דבר שני, תכניסו פעילות קבועה ליומן שלכם. דבר שלישי, תפנו זמן לחברים, למשפחה, לאנשים שאתם אוהבים. והדבר האחרון, תבחרו איזה ספר טוב לפני השינה. אז תודה רבה על ההקשבה. זה היה עמוס, אבל אני מקווה שלקחתם משהו. הכל בסדר. לא, זה מצוין, אני פשוט רוצה לשים את השקף תודה של רבה, תודה על באמת הפידבקים. להרצאה. תודה רבה לאילנית, תודה. היה מעשיר ומלמד, ובאמת מכניס, אני חושבת, כל אדם שנמצא היום בעולם המערבי חייב לשמוע, להבין, להפנים. אז תודה רבה, אילנית נטורופטית ומרצה לתזונה, ופה ניתן להזמין הרצאות, סדנאות ושאר מטעמים תודה. מאילנית. אז אני משאירה עוד שנייה אחת את השקף, שתוכלו לצלם, לקחת את הפרטים.